וואי וואי, ערב טוב, תודה, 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 תמשיכו. יאו, קודם כל מזל טוב לשלום, יפה שיש למרוקאי יום הולדת, יש לו תאריך, זה יפה. אין, אצלנו אין תאריכים, אין כלום. במיוחד הסבתות, לא יודעים בת כמה. לא שואלים אף פעם את הסבתא בת כמה, אבא בת כמה סבתא? יש לה את השישים שלה. ואז האמא אומרת, למה שישים? יש לה שבעים שלה בשקט, מה קרה לך אתה? למה בת כמה סיני הכי גדולה היא? אבא ג'ה, מה קרה לך אתה? אין אצלנו לך, אין תאריכים. מתי נודע? נר שביעי של חנוכה שבועיים אחרי. פסח, יום לפני. אם אין חגים, לא נולדים אצלנו, לא נולדים. איי, איזה יופי, קיסריה, אני לא מאמין, אני מרגיש כמו שרית חדד, יאללה, איזה יופי, יש פה אנשים מהדרום, נכון? הגיעו פה מהדרום, הגיעו... אין, באמת, ירוחם, איפה ירוחם? זקנים, איך יבואו? אחד, זהו. איזה חור זה ירוחם, נסעתי לשם להופעה עם GPS, לא דיבר כל הדרך, ככה... לא, אני אומר לו, מה קורה? מני, מה אתה רוצה שיהיה מה להגיד? אני אגיד. אני אגיד חול, חול, לא חול, כלום. אחרי חמש שעות אני שומע, כיכר לפניך, רק כיכר. מגיעים לדימונה, אומרים לי, תמשיך לבד, אני חוזר מנס שם, עזוב אותי מנס שם. כולם צוחקים לכולם, יש GPS באוטו, סתם, נוסעים כל יום קבוע לעבודה, GPS, מרגישים טייסים של חיל האוויר. איזה... אגב, שמתי לב שיש GPS, נכון, אתה יכול להחליף קולות בין גבר לאישה? כשזה גבר, אתה שומע, בפנייה, בפנייה, מינה, ואחר כך, אני חמיש שמחזיק אותו ככה, כשזה אישה, אתה שומע, בפנייה, בפנייה, מינה, ועכשיו שמאלה, טוב, שנייה, אני אשאל. אבל יש פה אנשים, אנחנו בקיסריה, חבר'ה, זה מקום שנבנה לפני 2,700 שנה, פרס חנך אותו, זה משהו מטורף. כל כך יפה. חיפשתם חנייה, אה? הלאה, בטח אנשים שמו את האוטו בחדרה, באו ברגל. אבל עדיין זה נורמלי לעומת תל אביב. אתה משלם כסף לחנייה, בתוך החנייה אני לא מחפש חנייה. אתה מתחיל לרדת קומות, מינוס 8, מגיע למנהרות של עזה, חוזר עוד הפעם. תל אביב חנייה, אין, כל היום חניית נכים, כל מקום חניית נכים, מ-9 עד 5, כאילו מ-5 הנכים כולם מתחילים לרוץ, יאללה. ואנחנו פה בקיסריה, בצפון, איפה הצפונים, איפה חיפאים, איפה, אה? איך זה לבלות אחרי 11 בלילה, אה? בואנה, רק לפני 3 שנים הייתה לכם מלחמה, אלוהים ישמור, מה זה לכם? כל הצפון, לא רק חיפה. אין, אני גר בתל אביב, אמא שלי ישבה אצלי 4 חודשים, ברחה מחצור. היא כל המלחמה מול הטלוויזיה, וואי עליה, וואי עלה נדב, וואו, וואו, וואו. אני אומר לה, אמא, תירגעי, זה רחוק. אומרת לי, לא, הכביסה שכחתי במכונה, מה לה? אין, איזה מלחמה זאת הייתה, אני אומר לכם. הופעתי למילואימניקים, סיפרו לי, לא היה אוכל, לא ציוד צבאי. סיפר לי חייל מנתניה, אמרו לו להביא נשק מהבית. והשכנים תרמו לו, הביאו לו טילים, רימונים. אמרו לו, עזוב, כשיהיה תחזיר, מה קרה לך אתה? זה נורא, נורא. אבל חבר'ה, קיץ, קיץ בישראל, סוף סוף הגיע הקיץ, אחרי חורף קשה מאוד. גשמים מטורפים, כמעט יומיים של גשם היו בחורף הזה. חבר'ה, תוך שנה, שנתיים, אני אומר לכם, כבר לא יהיה יותר חורף, תהיה רק עונה אחת, בנות לא יהיה יותר סוף עונה, מה יהיה? מה יהיה? והכנרת כל פעם מצטמקת, כל פעם שיש משא ומתן עם סוריה, אנחנו מרוקנים אותה. אנחנו לא פיירים, נחזיר אותה ריקה עד הסוף, חבל לכולם על הזמן. ואין עכשיו, אין השנה, לא נוסעים לטורקיה, חבר'ה, עושים עליהם חרם על הטורקים. עד שיורידו ממש מחירים. רק אילת, רק אילת, בטיסות, בשביל הכפיים. רק הישראלים, מטוס נוחת, כולם כפיים. למה? מה הוא יעשה? אדרן, יעלה עוד הפעם. אבל, תודה חבר'ה, זה לא מטוס. אבל משהו, באמת, אני אומר לכם, זה תענוג גם. בישראל יש באמת מגוון של אנשים, יש הרבה תיירים צרפתים בזמן. צרפתים, לא בדיוק, זה מרוקאים מאשדוד. הקימו את הצרפתים! אה, השתזבו, מרגישים צרפתים. תור אותם בבתי קפה, גסו, קשקשי בפצוי בפלדונגו, על הדינו מפובל. פתאום מגיע החשבון, סליחה, זה לא החשבון שלנו! יש כאן תימנים, נכון? יש בו? כן. בטח קנו בחבר, וואו, וואו. הוציאו דילים, וואו, וואו, על התימנים על הבונקר, וואו, וואו, להוציא שקל עד שהם מוציאים. איזה אוכל יש להם, מרק. מה יותר זול עם מים, תגידו לי אתם. יבואו 20 אורחים, נוסיף מים למרק, מה קרה? ומי תבוא לתימני, תן לך אבטיח. בטח, הכי זול, יש בזה גם אוכל, גם שתייה, גם פיצוחים, זה הביתה. איזה השקעה, חבר'ה. אבל באמת, ואני אדבר, אני אומר לכם, אני פה בהתרגשות כל כך, זה מדהים, אני אומר לכם, זה...
איזה כיף כזה. גם כל סוף, סוף סוף תדע, ערב רגוע, לא שומע חדשות. לא, לא רוצה לראות חדשות יותר באב. לא רוצה לראות חדשות, תאמינו לי, מעדיף. גם לא פרסומות. פרסומות אתה מרגיש ממש מטומטם. עובדים עלינו בעיניים, חברים. מה מוכרים לנו? ואנשים קונים את זה. קונים לך נרות, ללין. מה זה פעם? תגידו, מי הפעם קונה נרות? פעם נרות היה באזכרה וביום שישי. הם שלך נרות ללין, וריח לבנדר, וריח פצ'ולי. מי זה פצ'ולי? זה אני לא בעיתם. מאיפה הגיע פצ'ולי? מאיפה הגיע פצ'ולי לבנדר וניל? נרות בריח רוח ים? איזה ריח יש לרוח ים? אתה מגיע לבתים, כבר לא מדליקים אורות, רק נרות. אתה מרגיש שהגעת לקברי צדיקים? אלוהים ישמור, ביי. איזה דברים מוכרים לנו? מלא נרות ריחני, נייר טואלט ריחני, מהדורת חורף. מאוד חשוב שזה מהדורת חורף. אין, בקיץ הוא לא ינגב, לא יקרה. מה? וכולכם קונים נייר טואלט ריחני. מי צריך נייר טואלט ריחני? אתם מכירים מישהו עושה ככה? וניל. איזה דברים? עוד מצרים לך על זה כלבלב, אתה אומר חבל ללכלך? מה היה הדבר הבא? נייר טואלט בטעמים? אתם תראו את ג' לפית? בדקתי? טעמתי. נכון, מה היה? בלעתי. ואם יש משהו באמת לסיום, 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 שמאפיין את כל האימהות, דודות, סבתות, זה שבאמת, הנה, זה שם, לא יודעות לעשות משהו אחד, מכל העדות, לא יודעות לסיים שיחת טלפון. אומרות להתראות, ואז יש לך עוד שעתיים של להתראות. יש להם עדיין את הטלפון הזה, זה שלום מביא לי מאמא שלו. אז אחרי שעתיים של שיחה ככה מסיימות. כן, אז אני אגיד, יאללה, בסדר, אורחה, כן, אז תספרי לה, אחר כך. יאללה, בסדר, ביי ביי, אהו שלום, אני אגיד לה, יאללה, כן, כן, לא, היא ציפרה את שיתפו לי שפת לי, אז אני אגיד לה, יאללה, עוד, עוד הפעם נכנס מי השפת לי את זה, יאללה, כן. אי וואני נגמר לי אביר, אני לא עולה עוד שפעם למעלה, להתראות, תודה רבה לכם, ערב טוב!